טוב חברים, אז הגיע הצעצוע החדש שצריך להרכיב. יש לא מעט עבודה, אבל אני יודע. יש לנו פה עוזרת היום שתעזור, אתם כבר תראו אותה. סך הכל די בייסיק. כרטיס מסך 1066 ג'יגבייט. מארז נחמד, מה שנקרא, חיפשתי משהו קטן ומועיל, כמו שאומרים. מעבד רייזן 5, שבעצם יעשה את העבודה, 1060X. הרבה עברור, בגינים זה של פרקטל, או בגינים של נאוטוקה, whatever. קצת זיכרונות, קצת נפח, אחסון. קיצור, בלי להסביר יותר מדי נפלט, בואו ניכנס לבנייה, כמו שאתם אוהבים. סדים, קייס יפה כזה סך הכל, קייס מגניב. אבל דבר ראשון, כשמרכיבים מחשב חדש, צריך להתקן את הביוס. אז מראש, כבר הורדתי על הדיסק און קי את הביוס החדש שאני צריך להתקין, ואז כמובן בתוך הביוס כל אחד יהיה לו את האפשרות שלו. אצלי זה נקרא MS Flash, אני בעצם System Auto Reboot and Enter Flash Mode, זה בעצם אומר שזה יצרוב על מה שנקרא לוחם שלכם ביוס חדש לחלוטין, אסור שהמחשב יתחבא חס וחלילה במשך הפעולה הזאת. מעדכנים את הביוס ומעדכנים את הווינדוס. אחרי שאנחנו מסיימים לעדכן את הביוס, בעצם יש מספר דברים חשובים לעבור ולעשות ממש על הווינדוס עצמו. בעצם לעבור קצת, לסנן הגדרות מקוריות, לכוון. לוחצים על מקש הסטארט, מחפשים את האופציה Power Option, Edit Power Plan נגיד, לא משנה, או מגיעים לתפריט ה-Power Options. בקיצור, יהיה לכם בציל נגיד מוגדר עכשיו Balance, Recommended, Power Saver זה חסכוני, Balance זה מיוצב, ותחת הלשונית האחרונה, Show Additional Plans, עוד תראה לי עוד אפשרויות, יש High Performance, תמיד מומלץ לסמן את ה-High Performance בשביל שהמחשב לא יחסוך שום חשמל בשום דבר, ותהנו מביצועים מקסימליים בכל מה שניתן. זה דבר ראשון. עוד משהו שכדאי לעשות זה בעצם לנתק את התוכנות שנדלקות בהדלקת המחשב באופן אוטומטי, כי בזמן שתעבדו ומה שנקרא תדליקו את המחשב יהיה לכם מלא תוכנות שפועלות פה ברקע בלי אופן, לא באופן רצוני. אז לוחצים על הבר למטה פה, מגש ימני, יהיה לכם טאסק מנג'ר, מנהל יישומים, ואז יהיה כפתור הסטארט-אפ, בעצם ההדלקה ואת כל התוכנות שהוקנו. עכשיו אני יכול להיות רגוע ששום תוכנה לא תעבוד ללא רצוני ברקע של המחשב ותגזל בעצם כוח בביצועים.
השלב הבא בעצם זה לעשות אופטימיזציה לתיקיית Windows שלכם. בעצם בהקשת סטארט כותבים דיפרג, אתם רואים ישר לקופס לי דיפרגמנט אופטימז, ובעצם לבצע דיפרגמנט ואופטימיזציה. אני בוחר את C כי זה הדרייב הראשי שלי, לוחץ על כפתור האופטימייז, הוא בעצם מבצע את העבודה, ברגע שהוא סיים, הכל טוב. אוקיי, עכשיו אנחנו רוצים לעשות עוד טריק קטן שיכול לזרז לנו את העכבר ולתת לו הרגשה קצת יותר, וטוב, אנחנו נכנסים לסטאר ומגישים ב-G-D-T. אנחנו רוצים, ואז בעצם נדלק לכם החלון הזה. אנחנו current user, אנחנו צריכים להיכנס ל-current user. איפה זה? Control Panel, עכבר, ואז יש Mouse Hover Type, הוא רשום 400, אנחנו נשנה את זה ל-10, וזה יגרום לעכבר לזוז טיפה יותר מהר. הפעם ניכנס לתיקיית דסקטופ, כל זה יפיע לנו, אנחנו נמצא פה, הנה, את Mouse Show Delay. לוחצים מכה שימני עם העכבר, מודיפיי או שינוי, שוב משנים את זה ל-10 ומגבירים טיפה את קצב העכבר. בתכלס, בשביל שכל השינויים הקטנים האלה באמת יעזרו, כמו שאומרים, צריך לעשות הדלקה מחדש למחשב, אז אנחנו בעצם נעשה את הריסט ונסתפק בזה. טוב, כמה מכם שמו לב ש... חזר לי קצת מקלרת העכבר, כן, יש קצת סט לוג'יטק פשוט ונחמד, אבל בינינו, אם בונים דבר כזה, לא מה שנקרא מסתדר על איזה מקלרת ייחודית, משהו נחמד, וגם אני אוהב לעבוד בחושך, אז גם עם תאורה, משהו כזה. אז ככה, סיריוס, אחד הסוכנים של סיריוס, חבר טוב שלי, עזר לי להתפנק על מקלדת. אין לי מה להגיד, מקלדת מוארת, גיימינג פרפורמנס נחמד, לא אלחוטית, כמו שאני רגיל ואוהב, אבל בינינו, מה שעושה את העבודה מצוין, במגוון צבעים, עם עיצוב מגניב, סך הכל קצת ילדותי, אבל כל אחד והטעם שלו, אין מה להגיד, כמו שאתם רואים, אני אוהב הכל קלאסי, שקט רגוע, וזה הדבר שהולך להיות מטורף פה, יצא לראות אחת כזאת פתוחה כבר, בואו נפתח אותה. רוצה להציץ קצת מקרוב, שטח מגע גדול, המון כפתורים, אני לא באמת יודע איך אני אשתמש בזה, יש פה שתי כפתורי צעד בעצם, כפתור עליון, גלגלת, גלגלת לחיצה, שתי כפתורים שמאל ימין, זה נהיה כאילו העכבר הולך להיות מאוד מואר. מקדימה נראה קצת כועס, אין לי מה להגיד, יש פה למה גימון ממש מגניבה, קצת מוזר לי הכחול הזה פה, אבל סך הכל היא שחורה, מאוד נעימה למגע וספונסיבית, אני לא יודע מה להגיד לכם. מגניב, יש פה פן שליטה מלאה על מערכת המוזיקה שלכם וכאלה, בואו נחבר את זה ונראה. אני יודע, אני כבר לא יכול להתאפק, למרות ש... כמה שהיא ילדותית וזה, ככה היא רגועה, אין לי מה להגיד, היא מסתדרת לי מצוין עם השולחן, הכל נראה קלאסי, נקי, יפה. מגניב, ציפיתי שהיא תהיה קצת יותר בלגניסטית ולא אהבתי את זה, אבל בינתיים היא נראית לי טוב, אין לי מה להגיד. כנראה גם במקרה הכי גרוע, אני תמיד יכול לכבות את הצבעים שלה. זה הצעצועים, אני אמצא אותם לסדר את העכבר, אם לא, ניסיון אלקטרוניקה יסדר את הבעיה, מקסימום ניתקע עם זה. צבע בסיסי או משהו כזה, הנה, בלי ריצוב, אני לא אשאר לך את זה. מקסימום נשאר את צבע בסיס, כי בינינו גם קצת בפנים יש לי צבעים אדומים, אבל זהו, עכשיו ראש כאן מוכן. זה הולכת להיות פינת העבודה, העריכה, היצירה, הכל, שבעצם אני אספק לכם את התוכן. יום שישי הקרוב, ב-15.9, יש לנו מרוץ בבית קמה. אנחנו הולכים להיות שם, לצלם לכם עוד תוכן, לצלם לכם עוד שטויות, דברים מגניבים. אני הולך להיות בפיט סטופ למטה, לטייל בין המכוניות, לרדת למסלול למטה,
לעמוד הכי קרוב שאפשר, להעמיד את המצלמה הכי קרוב שאפשר, לקפיצות, לשיגונות, לדברים הטורפים באמת של מאוד צרה לי, לא מפודיום הצופים. אם בא לכם בכלל, דברו איתי, בואו נסקר את הרכב שלכם, בואו נגיע, נראה מה הרכב שלכם שרת, בואו נעשה סרטון מצחיק, לא יודע, דברו איתי, בואו. אני באמת בשמחה רוצה ליצור קשר עם הקהל שלי. אתם הרי נכנסים, צופים את הסרטונים שלי, ובינינו, שמתם לב שבתקופה קצת, האחרונה קצת יבש לי. אז יש לכם רכב מגניב, ישן, לא יודע, מקורי, ייחודי, וולבו פרה-היסטורית, לקסוס חדשה, מרצדס משעממת, ולא חדשה ולא ישנה. I don't care, באמת, אני רוצה לראות אנשים, באמת מה שחשוב לי זה אנשים. האנשים שצופים בי, אנשים שאוהבים מכוניות, אנשים שאכפת להם מענף הספורט המוטורי. בואו, דברו איתי, ניפגש, נעשה סרטון. מה כבר יקרה? אז ידעו שיש לכם באיזו שלי, יאללה. נהג אמיתי נוהג על כל דבר. באמת, אין לי נהג לכם. דרך אגב, אחינו מכוניות. החודש אנחנו עדיין בספטמבר, אבל אני ארמוז לכם שחודש הבא, פתיחת המסלול, תתחיל לכם ממנועים, הולך להיות קרייר, כי זה כל חודש עשירי. פצאל, יאללה, אני... חברים, לייק, סוסקרייב, קומנט, תגיבו מה שבא לכם, לא יודע, בא לכם שנעשה סרטון על... מה ש... באמת מה שתרצו. אני יודע, קיצור, מי שרוצה לעזור ובשמחה, יש פייפל אקאונט שלי למטה. שלחו לי רק שם שלכם, פרופיל פייסבוק, משהו, תוסיפו אותי בחברים, תגידו לי, חבר, שלחתי לך קצת לעזור לך באימון דריפט הבא, אני אפילו אתלה את השם שלכם בענק על מבקה, כאילו. אז יאללה חברים, ניפגש בבלוג הבא, שכנראה הולך להיות על רלי, כי... נכון, להיות רלי. סוסקרייב, לייק, שיתוף, תוסיפו אותי בפייסבוק לחברים, תעקבו בשמחה. פתחתי אינסטגרם דרך אגב. לא יודע כמה זה מועיל, אבל יש לנו רק תמונות של מכוניות בינתיים מהארץ. אז יאללה, ניפגש בבלוג הבא.